בצעירותי אני לא בדיוק הייתי תלמיד טוב. אני בקושי גמרתי תיכון. הייתי עסוק כל הזמן במועצת נוער, תנועות נוער. מה שעניין אותי כל הזמן זה להיות מאוד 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 פעיל. אני חושב שאם הייתי חושב מה אמא שלי הייתה רוצה, זה בדיוק זה. שאני אהיה שם בשביל אחרים, שאני אתן לאחרים. למרות שהיה מחסור רב בבית, כי בכל זאת 9 ילדים עם הורים שלא בדיוק עבדו בהייטק כמו היום, עם שכרי מינימום בקושי. אבל גם, איך היא אמרה לי כל הזמן, אם יש לך לירה, תתן חצי לירה למישהו שאין לו, כי תמיד תדע שיש אנשים שאין להם. למרות החרדות והחששות, לבוא מעיר פרובינציונלית לעיר גדולה כמו ירושלים, השתלבתי בה מהר מאוד, ישר לתחום הנוער. כבר בגיל 25.5 הייתי מנהל מתנ"ס בשמואל הנביא, ואחרי זה במוסררה, ובין לבין הייתי מנחה בתי ספר קהילתיים ועוזר מנכ"ל העירייה, ואחרי זה ניהלתי את המינהל בפסגת זאב וקריית היובל, ועכשיו במרכז ציפורי. בעיקר עבודת הצוות, בעיקר עבודה בין צוותית, בעיקר לדבר עם האנשים בגובה העיניים, בצורה מאוד חברית. ערך החברות אצלי הוא ערך עליון, ואנחנו משרתים קהילה, ואנחנו עובדים קהילתיים, ואנחנו עובדים חברתיים. וזה המוטו שלי, וזה הטיפ שלי שאני נותן לכל עובד ולכל מנהל. די, יש את השונה, יש את האחר, ויש את הקהילה. היעד הבא שלי הוא לתת קצת למשפחה. איך הבת שלי, עדי, אמרה לי, אם לא נתתי לילדים, אז אם לא הענקתי להם והם לא הרגישו אותי, אז שאני אעניק לנכדים. ללכת עם הנכדה שלי, יובלי, המדהימה הזאת, לחוג שחייה, אחת לשבוע, זה הישג בלתי רגיל. אני לא תמיד עומד בזה, כי לפעמים אני מפקשש, כי תמיד יש איזשהו משהו יותר דחוף. אבל בהחלט אני עומד בזה ואני כל כך נהנה מזה. עוד 10 שנים יוצא לי גמלאות, ואני חושב שאני לעולם לא יוצא לי גמלאות. כי מי שנדבק בחיידק הקהילתי, בחיידק של עשייה ונתינה לנזקקים ולאלה שצריכים אותנו, לעולם לא יכול להפסיק את זה. ואין סיבה בעולם שיהיה ילד אחד, או תושב, או נער, או משפחה, או אמא, או אבא, שלא צורכים פעילות כזאת או אחרת בגלל שהבעיה שלהם היא כלכלית. והבעיה רק הולכת לצערי הרב ומתרחבת, ואני בחלקת אלוהים הקטנה שלי אנסה לעשות כמה שאני רק יכול. הקמתי קרן על שם ההורים שלי. אני חושב שאולי יהיה לי זמן להגשים את הפנטזיות שלי בקרן הזאת. אני מקווה שאיפשהו שם מלמעלה היא מסתכלת עליי וגאה. אני ממשיך מעט עם הנתינה, ואני מאמין שזה עובר אצלי בדם ולא יפסיק עד שכבר אני לא יוכל יותר, אבל אני מאמין שזה ייקח עוד הרבה שנים. כולם יודעים שאת אבא שלנו הקרבנו לטובת הקהילה. אבא שבכל רגע ובכל שנייה נותן את נשמתו בעבודה. אך כעת הגיע הרגע לקצור פירותיך וליהנות מזמן איכות עם נכדיך. אז אבא היקר, תתחיל ליהנות מהחיים ובעיקר מהנכדים, כי הימים שחולפים אינם חוזרים. אוהבים אותך, המשפחה. אני שמח על ה-20 שנה שזכיתי לעבוד איתך, על מה שעשית בגדול בשכונה, הפכת את השכונה למשהו מיוחד בירושלים. חייב לומר שידעת לחבר בין כל חלקי השכונה, השכונה שהיא מורכבת מפסיפה שלם של החברה הישראלית, דתיים, חילונים,
ימין, שמאל, עניים, עשירים, וידעת לחבר את כולם. כל מלגה שניגשה לבילה או בעירייה, באמת היה לך ותהיה לך ויש לך עשייה מדהימה. אני חושבת שבלעדיה לא נוכל להמשיך להתקיים ולהעצים את האנשים ממקומות שהם נמצאים. תודה רבה על הזכות הענקית הזאת שנתת לנו כתושבים, שירבו כמוך ושתמשיך לעשות את העשייה המבורכת. אין מילים בפי להגיד את התודה הזאת. אני צריך לזכר בהרבה דברים היה לי מיכאל. היום הראשון שלו הייתה הצפה בפיליפ לאון. בזמנו סידרת מלגה לבן שלי ליאור דורון שהוא יקבל מלגה והוא ימשיך ללמוד, ואני מאוד מודה לך. היום הוא עובד בחברת טבע. ליאור שלנו נשוי עם 2 ילדים. שתצליח מיכאל איפה שאתה נמצא, שאלוהים ישמור עליך. מיכאל הוא אדם נהדר, באמת הוא עזר לכולם, לכל התושבים, בלי שום אפליות, בלי כלום, גם לאנשים עם צרכים מיוחדים, גם האוכלוסייה הרגילה, הוא אדם עדיף. חבל שהוא עוזב, באמת אנחנו מאבדים אדם נהדר. תודה על כל מה שעשית עבור השכונה, התושבים בעיקר, על התרומות. אני זוכרת שבאתי למועדון, הייתי מצב רוח מאוד לא טוב, הייתי אלמנה חדשה. אבל עם הזמן הוא תמיד היה בא למסיבות, וזה היה מעודד אותנו ומשמח אותנו, והוא הכניס המון פה במועדון. אנחנו מעריכים אותו ומאוד אוהבים אותו, ומאחלים לו בהצלחה, שיצליח בהמשך דרכו. בהצלחה. בגינה הזו, לפני 20 שנה, 22 שנה, ראיינתי את מיכאל כמועמד לנהל את המנהל הקהילתי. דבר אחד בלט אצלו, וזה מה שאני אהבתי, ואני חושב שבגלל זה הוא נבחר אצלנו, וזו הגישה שלו למשפחות בקשיים, לאוכלוסיות בעלי צרכים מיוחדים. תמיד הוא הביא כיסוי לכל פעולה שהוא יזם. הזכות להיות איתו במשך 20 כמה שנים בהנהלה ציבורית, ורוצים לאחל למיכאל בן אבי הצלחה בכל אשר הוא יפנה. אני בטוח שהוא ימשיך לשמור על קשר טוב איתנו, ויכול להיות שנוכל לשתף פעולה בעתיד. הרבה שהרבה היו כמוהו, כל הכבוד לו, ואני אומר עוד פעם, הוא איש מקסים, ואני גאה בו. אחד מהדברים הגדולים שמיכאל עשה, הוא הקים משהו כמו נושא של עמותה, הקהילה, הסוחרים למען הקהילה. הוצאנו על זה תעודות, אנשים השתתפו, אנשים תרמו, ליווינו כל מיני אירועים שלהם, זה היה מאהבה בכיף. אוהב אותך ותמשיך להיות מקסים, ובזכותך אני הגעתי לאיפה שאני היום, ואל תשכח כמילה, בעיקר גאלה מהקהילות. כולם יודעים, כסף אני יודע לגייס, ותורמים אני יודע להתחבר, ותורמים מאוד מאוד אוהבים להתחבר אליי. ואני מאמין שמשם, מהמקום הקטן הזה, אני אעשה את הדברים הגדולים האלה בשביל אותם אנשים שצריכים אותם.